תקשיב, בכיר באש"ף אומר שאבו מאזן רוצה להכריז חד צדדית על ביטול הסכם אוסלו. מה זה אומר? שאבו מאזן בעד השלום. איך בדיוק? אם אין הסכם, אין טרור. וגר זאב עם כבש. בדיוק, תחשוב על זה. מעכשיו, הרשות לא תהיה מחויבת יותר למנוע ניסיונות חדירה של מחבלים לישראל, או הנחת מטענים ליד הגדר, ובטח שלא שיגור טילים לשטח שלנו. ואיך זה בדיוק מביא את השלום? אוי, איך רואים שאתה לא מבין את הראש הפלסטיני. הרי עד ביטול ההסכם, כל הפיגועים, הטילים, הדקירות, הרציחות של יהודים, זה היה רק כי זה היה אסור. מעכשיו כשזה מותר, אז זה מוציא להם את כל הכיף. איזה פלסטיני ירצה עכשיו להיות מחבל מתאבד, אה? מה? גאון, גאון האבו מאזן הזה. גאון. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. והערב איתנו היועץ להבנת המציאות, ג'ון זה לא קורה לי, שיסביר את ברק אובמה ואת האפשרות לתקוף באיראן, וגם הצצה למכונת כביסה מהפכנית. ונעבור למספר ידיעות. המועמד לנשיאות ארצות הברית מיט רומני הוקלט בחשאי אומר שאין למעשה פתרון לסכסוך במזרח התיכון, שהפלסטינים לא באמת רוצים שלום, וגם שלא מגיעה להם מדינה משלהם. מהרשות נמסר בתגובה, אנחנו לא רוצים מדינה משלנו, אלא את זאת של היהודים. גם בלשכתו של הנשיא האמריקני ברק אובמה התייחסו לדברי רומני וגינו את הטענה לפיה אין פתרון לסכסוך במזרח התיכון. עוד נמסר מהבית הלבן, אנו מגנים גם את הטענות לפיהן ישראל דמוקרטית יותר מסוריה, שמים קופאים באפס מעלות, ושכדור הארץ הוא עגול. למרות שאיראן ממשיכה לדהור לפצצה גרעינית וטוענת שגם התקלה בקור בפורדו לא תעצור אותה, נשיא ארצות הברית ברק אובמה לא מוכן לשנות את הטון כלפי טהרן. איתנו ג'ון זה לא קורה לי, היועץ להבנת המציאות של הבית הלבן, כדי להסביר. ערב טוב לך. Good evening, man. למה את לוחצת עליי כבר בהתחלה, man? רק אמרתי לך ערב טוב. סליחה, זה פשוט נשמע לי מלחיץ, כמו חללית כזה שנחתה באמצע טיול יד ביד עם הדולפין שלי בשדה גראס לא חוקי בלואיזיאנה. את בטח מכירה את התחושה. לא, לא ממש. מר, זה לא קורה לי. מדוע הנשיא אובמה לא ברור מספיק במסר שהוא מעביר לאיראנים? זה אולי כי לא יודעת אנגלית מספיק טוב? אל תתחמק מהתשובה. Take it easy, man. אני חושב שפרזידנט אובמה הכי ברור שיש. אני זוכר באופן אישי שהוא אמר לי אפילו שהוא לא ירשה לי יותר לעשן בחדר הסגלגל. לגבי האיראנים, מר, זה לא קורה לי. לגבי האיראנים, מדוע למשל הוא לא אמר מילה טובה לקנדה שנתקע את היחסים עם טהרן? What? קנדה לא מדברת עם איראן? היא החזירה את השגריר והסבירה שעשתה זאת כי איראן היא מדינה מסוכנת התומכת בטרור. וואו, זה ביג ניוז, מן. אני חייב לקחת שחטה. אני רק מקווה שהקנדה מודעת עכשיו לסכנה שהיא מכניסה את עצמה עכשיו. איזו סכנה? לעצבן את האיראנים? המשיגן האלה? אני חייב לספר על זה לאובמה. בטח אחמדינג'אד רוצה עכשיו לחסל את קנדה. הוא גם רוצה לחסל את ארצות הברית, את המערב ואת ישראל כמובן. היה איזראל! מה קורה שם באמת? היא עוד קיימת? קיימת, וראש הממשלה שלנו מתכנן לתקוף את איראן כדי לפגוע לה בתוכנית הפיתוח של הפצצה הגרעינית. האיראנים רוצים פצצה גרעינית? הם לא יודעים שזה מסוכן? הם יודעים, וירצו להשתמש בה בשלב מסוים. והכל בגלל הסרט הזה עם המוחמד. הפצצה בבנייה עוד הרבה לפני הסרט. זה הכל בגלל שאובמה לא היה מוכן להציב קווים אדומים לטהרן. הוא צריך להיות תקיף. What is that? בטח שהוא תקיף. אתה ראית איך עצרנו את בלי פחד, את ה-freedom of speech, את הבמאי של הסרט התוקפני? למה אובמה לא חושב אפילו להתקיף את איראן? Are you kidding me? אובמה? לתקוף? מה קרה לכם? אתם מדברים על איראן כמו מפלצת, כאילו הייתה לפחות איזה מיט רומני. אז בעקיפין אתה מודה ששיקולי בחירות גורמים לאובמה להבליג על התוקפנות האיראנית, כמו התגובה הרפה שלו לרצח השגריר בלוב והפגיעה בשגרירות שלכם במצרים. בעקיפין, אני לוקח שחטה, וזה קצת מסובך. Look at that.
אתה מוזמן לנסות, מן. הבחירות, ג'ון, הבחירות. נו, ברור שאנחנו קודם כל דואגים לתוכס של אובמה. מה רצית? שנדאג לאיזרל? באמת, מן. על איזה חומר אתה? על איזה חומר אתה? אבל בישראל בטוחים שארצות הברית היא החברה הכי טובה שלנו, בזמן שבפועל אתם מפקירים אותנו מול האיום האיראני. מה את אומרת שטויות כאלה? אובמה? Best friends of Israel? באמת, מן. קחו שחטה, תגיד שחטה, מן. It's something, a delicatess, man. Take it out. פרסומת אחת, וחזרנו. זה תמיד עובד. מילים מכובסות תמיד ישחטו עוד כסף מהייחוד, מאונסקו, אפילו מממשלת ישראל. לכן אל תאמר מחבלים אנרכיסטים, אמור פעילים. אל תאמר תעמולה של מרץ, אמור רפורמה בתוכנית הלימודים. אל תאמר נסיגה, גירוש, אמור התנתקות, לא רגע, זה כבר פסה, התכנסות. אל תאמר חלילה מסתננים, אמור פליטים. וכמובן, אל תאמר סוריה, מצרים, החמאס, הג'יהאד, הטרור, אמור ביבי. זכור, הכיבוס מסחית. מוגש מטעם שני שמאלנים וחתול בקפיטריה של האוניברסיטה, סליחה, מטעם המכון הבין משפטי לדמוקרטיה. סטודנטים מוסלמים בתימן דורשים לסלק את שגריר ארצות הברית מהמדינה בגלל הסרט מימות המוסלמים. דובר הסטודנטים אמר צריך להעיף מכאן את כל מי שמחלל את שמו של מוחמד וטוען שהנביא ומאמיניו הם תומכי טרור צמאי דם לפני שנפרוץ לשגרירות ונקרא אותו לגזרים. נעצרו שלושה נערים ערבים בני 16 תושבי רס אל עמוד לאחר שהודו בהצתת ספר תהילים בבית הקברות בהר הזיתים. אחד מהורי הנערים אמר בתגובה, שלושתם ישלמו על זה ביוקר. ככה לגנוב לי את המצית? שר ההגנה הגרמני תומס דה מייצר אמר שממשלתו דחתה לחץ ישראלי שלא להעביר צוללות למצרים בטענה שמדובר במדינה לא יציבה. השר הגרמני הוסיף שהצוללות המיועדות למצרים הן למטרת הגנה בלבד, בעיקר מפני סוכני מוסד. למה אתה עוזב אותי ככה? זה לא בסדר. החיים שלי עכשיו בבלגן. אתה הולך למישהי אחרת? בטח רחל השכנה היא תמיד פזלה אליך. אני אגיד לה את זה בפנים. אני לא מפחדת, אתה לא מכיר אותי. בחיים אני לא אמצא עוד אחד כמוך. בחיים. הכל בסדר, מאמי? לא. אנטון המנקה עוזב. הוא אומר שהוא חוזר לסרילנקה. אני לא מאמינה לו. ונסיים בידיעה משמחת. קבוצת הכדורגל המפוארת ברצלונה הזמינה את גלעד שליט כאורח של כבוד למשחק מול היריבה הגדולה ריאל מדריד בחודש דצמבר. קצין העיתונות של ברצלונה אמר שליט עוד לא השיב להזמנה, אך אנחנו לא רואים שום סיבה לכך שהוא התנגד להתארח באוטונומיה שדורשת עצמאות מלאה ומתאבת את המדינה שבפועל שולטת באדמותיה. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה מהן, כמעט כמו אובמה. הדירות והרחיצות של... די! רחיצות של יהודים. לגבי האיראנים, מה זה... ותהילים בבית הקברות בהר זיתים. איך עצרנו בלי פחד את ה-freedom of speech, את ה... זה בסדר?